אימפרוביזציה, כן? אני שניר נקר, בן 28, ואני רקדן מודרני. כבר כשהייתי ילד, אז נורא התחברתי לתזוזה, לריקוד. זה היה משהו בגוף שלי, משהו שכל הזמן רצה לזוז. היום זה הדבר שאני הכי אוהב, אני מרגיש שבשביל זה אני חי. אני מחכה לרגע הזה שאני אעלה לבמה. הופעתי כאן בכמה להקות בארץ, עבדתי עם כמה יוצרים מאוד מאוד מעניינים. לאט לאט התחלתי לרקוד בוורטיגו, טסתי איתם המון. זה היה שנתיים מאוד מאוד עמוסות של המון עבודה. זה דבר מאוד מאוד תובעני. אני מאוד יצירתי שאני רוקד. אני מנסה להשתמש בכל מיני רעיונות שעולים לי לראש, ובדיוק אותו דבר במטבח. מבחינתי זה בדיוק אותה אומנות. המנה שהבאתי מהבית היא קציצות ארוק עם סלסה שרופה, ממרח שמנת כוסברה ופילו פיסטוקים. אני מאוד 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 רוצה להיות שף גדול בארץ. מטבח זה בשבילי הדבר הכי מעניין. אני יכול הכי להבליט את האומנות שבי ואת המקוריות. ההדרן שלי הם מול השופטים. שלום שניר. שלום. אתה זקוף כמו איילה. הוא עושה יוגה, נכון? מה זה? אני רקדן, אני גם עושה יוגה, אבל אני רקדן מודרני כבר 10 שנים. וואו. כמה? 10 שנים. איזה חמודי. התחלתי לרקוד בגיל 18, זה משהו שלא נתפס, שלא עושים דבר כזה. בדרך כלל מתחילים לרקוד מגיל מאוד מאוד צעיר. כמובן שזה לא היה קל. אבא שלי הוא איש עסקים מאוד מצליח בפתח תקווה. מבחינתו אז עבודה זה עבודה שאתה הולך ומביא כסף הביתה. ואני רציתי לרקוד ורציתי להתפתח ורציתי לעשות דברים שעושים לי טוב. ואני זוכר, אמרתי לו, אבל אבא, זה לא מעניין אותי להיות קבלן. אמר, גם אותי לא. לא בא לי, אני לא רוצה ללכת להתווכח בעירייה ולעשות מלא כזה דברים שהוא לא אוהב. אבל אני לא ויתרתי, וכמובן שבאמת המשפחה שלי מאוד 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 תומכת בי. אחרת, סוד כזה קטן, אני לא בטוח שהייתי יכול להיות רקדן, כי לא מרוויחים היום הרבה בכלל בתחום. תגיד, למה אתה רוצה להיות בתוכנית? אז זהו, קודם כל אני רוצה להיות שף מצליח בארץ. מבחינתי, בישול וריקוד זה אותו דבר, זה אומנות. מה תיקח מהריקוד לבישול? את האימפרוביזציה, לבוא ולחבר לפי מה שנראה לי בראש. זה מאוד מאוד דומה לריקוד. בריקוד אתה, פתאום יש איזו תנועה שמעניינת אותך ואתה הולך על זה וקורא כבר משהו שלם בגוף בלי שאתה כאילו עשית שום דבר. ראית את התנועה? שנייה אחת ואור באולפן. גם אני רוקדת בבית. כן? זה כיף. שים מוזיקה ושלא יהיה אכפת לך מאף אחד אחר. מתי התחלת לבשל? אני התחלתי לבשל עם הסבתא הפולניה שלי, סבתא אלה, מגיל, ממש מאז שאני הייתי תינוק. היא חברת נפש שלי עד היום. זה מקסים להגיד את זה. ובגלל זה גם לא קראתי לה סבתא אף פעם. תמיד בשבילי היא הייתה אלה. ולצערי, מאז שאני